מה שאני מבקש, בפנים, סליחה, בפנים לא לדבר, המקום הזה דורש כבוד, ללכת בשקט. אתם תיכנסו קודם כל לאולם גדול, שזה אולם שהיה תא גזי, שבו הכניסו מאות יהודים. תסתכלו למעלה, תחפשו פתח מרובע פתוח, משם השליחו את גבישי הגז, ציקלון B. אחרי זה אתם עוברים לחדר שבו אתם תראו 4 תנורים. התנורים האלה פוצצו על ידי הגרמנים, הפולנים בנו אותם מחדש מאותם האבנים שהיו שם. זאת אומרת, זה לא אבנים, האבנים הם אותנטיים, אוריגינליים. חדי עין נראו בדלת צדדית, כתוב שם של היצרן, קנופ. זאת אומרת, היצרן שם את המותג שלו על הדלת. הוא היה גאה במוצר, הוא הצליח לזכות במכרז של ייצור תנורים לשרפת אדם. הוא היה תעשיין ששרף משהו אחר, אז הוא זכה, הוא גם עשה כסף מזה. ולא... עקרונית לא, אבל אנחנו פה לבד. גם למעלה, גם נוסיפו את הדברים. עקרונית לא, אבל אנחנו פה לבד, אז אני לא מפרים משהו יותר. אבל בביטנים של הסוגות, של הסוגות. בלי שקט, אז אנשים יוכלו לחוץ קצת שקט. מי שגמר, יודעים על זה. לא מתחיל לקדם בדיוק בגלל הסיבה הזאת ומאשר לאנשים. אלה הם המשרפות. זה לסיבוב ההקלה.